פרק י"ז. וימלוך יהושפט בנו תחתיו, ויתחזק על ישראל, וייתן חיל בכל ערי יהודה הבצורות, וייתן נציבים בארץ יהודה ובערי אפרים, אשר לחד עשה אביו. ויהי אדוני עם יהושפט, כי הלך בדרכי דוד אביו הראשונים, ולא דרש לבעלים, כי לאלוהי אביו דרש, ובמצוותיו הלך, ולא כמעשה ישראל. ויחן אדוני את הממלכה בידו, וייתנו כל יהודה מנחה ליהושפט, ויהי לו עושר וכבוד לרוב. ויגבה לבו בדרכי אדוני, ועוד הסיר את הבמות ואת האשרים מיהודה. ובשנת 3 למולכו שלח לשריו לבן חיל ולעובדיה ולזכריה ולנתנאל ולמיכיהו ללמד בערי יהודה, ועמהם הלוויים שמעיהו ונתניהו וזבדיהו ועשאל ושמי רמות ויהונתן ואדוניהו וטוביהו וטוב אדוניה הלוויים, ועמהם אלישמע והורם הכהנים. וילמדו ביהודה ועמהם ספר תורת אדוני, ויסובו בכל ערי יהודה וילמדו בעם. ויהי פחד אדוני על כל ממלכות הארצות אשר סביבות יהודה, ולא נלחמו עם יהושפט. ומן פלישתים מביאים ליהושפט מנחה וכסף מסע, גם הערביים מביאים לו צאן, אלים 7,700, ותיישים 7,700. ויהי יהושפט הולך וגדל עד למעלה, וייבן ביהודה בירניות וערי מסכנות, ומלאכה רבה היה לו בערי יהודה, ואנשי מלחמה גיבורי חיל בירושלים. ואלה פקודתם לבית אבותיהם, ליהודה שרי אלפים, עדנה השר, ועמו גיבורי חיל 300,000, ועל ידו יהוחנן השר, ועמו 280,000, ועל ידו עמסיה בן זכרי, המתנדב לאדוני, ועמו 200,000 גיבור חיל. ומן בנימין גיבור חיל אל ידע, ועמו נושקי קשת, ומגן 200,000, ועל ידו יהוזבד, ועמו 180,000 חלוצי צבא. אלה המשרתים את המלך מלבד אשר נתן המלך בערי המבצר בכל יהודה.